צב את בני ישראל ונתנו ללוויים מנחלת אחוזתם ערים לשבת. וכולם מבינים, ללוויים אין שטח, יש ערים. הם לא עוסקים בחקלאות, מסתובבים באומה. אז יש להם ערים. ערים לשבת. ומגרש לערים. סביבותיהם תיתנו ללוויים. נוסף לערים, צריך לתת להם מגרש. מה זה צריך להיות? בשביל מה הם צריכים מגרש? מה עושים במגרש? מה זה בכלל מגרש? רש"י, המגרש 2,000 אמה, כלומר 1,000 מטר, מחולק לשתיים. החלק של הראשון של המגרש, מה יש שם? כלום, כלום. לא בונים, לא נותנים. החלק השני של המגרש החיצוני, עצים וכו'. רש"י, רווח מקום חלק חוץ לעיר סביב, להיות לנוי לעיר, ואין רשאים לבנות שם בית ולא לנטוע כרם ולא לזרוע זריעה. 2,000 הוא נותן להם סביב, מהם 1,000 הפנים למגרש, מחיצנים לשדות ולכרמים. כלומר, גם הלוויים, שהם העירוניים, היחידים באומה, הם צריכים שדות וכרמים. וגם מגרש שאין כלום. מה זה צריך להיות? זה היסוד של כל ההתעסקות המודרנית באקולוגיה. זה הפסוק האקולוגי שבכל התורה. כמובן, לא כתוב פה הכל, אבל יודעים מה זה בענייניו. אתה מבין את העיקרון, יודע לך. לוויים, כמה יש ערי לוויים? 42 פלוס 6 ערי מקלט, 48. כמה יש לוויים? 23,000. יש לי 23,000 חלקי 48, 500. כלומר, בערי הלוויים גרו 500 לוויים. עם אשתו, עם הילדים, 2,000, 3,000. זו עיר קטנה. כמה אלפים. אבל אי אפשר עיר בלי שטחים ירוקים ובלי חקלאות. לא ייתכן. מדאורייתא. חקלאות אני מבין. עצים, לאכול, דובדבנים. אבל מה אני צריך? שתרק. אני צריך שטחים. קוראים לזה בעברית ריאה ירוקה. העיר נושמת דרך זה, אחרת היא נחנקת. איך זה מועיל? הריאה הירוקה, אמנם פה לא כתוב ירוק, אבל מובן מאליו שזה ירוק.
עצים סופגים מזהמים. יש הרבה זיהום באוויר. מדליק תנור, זה גם אז. העץ סופח את זה, מפרק את זה. זיהום האוויר. גז זה חממה. אתה שורף פחם, כל דבר. CO2, פחמן דו חמצני. עולה, עושה חממה, כדור העץ מתחמם. קרני השמש, שבאים מהשמש, עוברים את האטמוספירה, מקים כדור הארץ. חלק נספגים, חלק מוחזרים. אם כולם נספגים, יהיה פה חם מוות. אם כולם מוחזרים, יהיה קר מוות. וחוכמתו יתברך, חלק נספגים, חלק מוחזרים. עכשיו, אם יש עטיפה של גזים, הם מהווים מסך, קרני או השמש שמקים אותם חוזרים. וזה מחזיק חום סביר. כלומר, לא רק מה שנספג באדמה, אלא גם... ושוב, כל פעם חלק בורח, חלק חוזר, בורח, חוזר, בורח, חוזר. אבל אם יש הרבה גזי חממה, שהכי חמור זהו, ה-CO2, הכל מוחזר, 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 וכדור העץ מתחמם, מתחמם. מה הבעיה? נראה אחר כך מה הבעיה. העץ אוכל CO2, הופך אותו לחמצן. חמוד. זה. צל. יש צל. הצל מפחית את החום. יש סופג מגשמים. הרי מגשמים מתפזרים בכל. לא מועיל כלום. סופג מגשמים. אפילו מחיצה מפני הרעש. העצים, מחיצה, רעש תעשייתי. וכן הלאה. וכמובן, מקומות בילוי לילדים. שישחקו כדור וזה פה ושם. אחרי זה משתגעים. ומשגעים את ההורים, משגעים את המשטרה, משגעים את כולם. גם ההורים. הולכים שם, יושבים, נושמים, פוגשים שכנים שלא מכירים, אבל בלי שהם גרים באותה קומה דלת מול דלת, מדברים, אז זה נפלא. אבל בכל המדינות, כולל מדינת ישראל, השטחים הירוקים מתקטנים, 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 מתקטנים. כי בונים, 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 בונים. אז תבנה מחוץ לעיר. לא, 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 בונים פה. אז תבנה לו גובה. זה לא פותר כלום. אנחנו מודדים כמה יש מטר מרובע של שטחים ירוקים לאזרח. יש מדינות שזה 3 מטר מרובע, יש מדינות 300 מטר מרובע. ירושלים זה קטסטרופה. תראו, ברוב היהודי אין כלום. ולכן, בזמן עזרא ונחמיה, אף אחד לא רצה לגור בירושלים. לא רצו לגור. אבל זה קדוש. זה קדוש, אבל נחנק. אז מה הוא עשה? עשו הגרלה בין השבטים. מי ילך לגור בירושלים?
כי אפשר לעזוב את עיר קודשי? טוב. בעל כוחם, באו לירושלים. היו כאלה שהתנדבו, לא נפלו בהגרלה ובאו לירושלים בגלל אידיאליזם. עזרא בירך אותם. אמרו לי שיש בארץ ישיבות, חדרים מרווחים, כל חדר שלושה חבר'ה, עם מקלחת, חלונות פתוחים למרחב, ובחוץ שטחים ענקיים וזה וזה. ואני מאמין לזה? לא. ופה איזה צפוף. אבל לא אמר אדם, צר לי המקום בירושלים. יודעים למה הוא לא אמר? כל כך צפוף הוא לא יכול אפילו לדבר. אם כן, ומה יהיה בירושלים לעתיד לבוא? זה בטיפול. כתוב, הר הזיתים ייבקע לשתיים. ייבקע? פלאץ'. כל העבודה זרה, כל המסגדים קבורים, אדמה נקייה, גנים, בניין חדש לישיבה, זה בתכנון וכן הלאה. נבקע הר הזיתים. ולכן, צר פארקים, גינות ציבוריות. בלי זה אי אפשר לחיות. ובכל העולם, זה מתקטן, זה מתקטן. זה לא טוב. מה אתה מציע? אין לי מה להציע. כולם מבינים מה אני מציע. לעתיד לבוא, אבל כל עם ישראל בכלל לא גר בעיר. כל עם ישראל גר בכפר. הלווים זה, הם גרים בעיר. הם מחנכים, אבל כל עם ישראל גר בכפר. מחיי כפר, אוויר צח, מרחבים. פעם, כמעט כל המנשי גר בכפר. אבל מהפכה תעשייתית ואין עבודה בכפר, עברו לעיר, עברו לעיר, צפוף, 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 צפוף. בניינים גבוהים, 100 מטר, 200 מטר, טירוף. עתיד לבוא, נחזור לכפר. עתידים, כל בעלי אומנויות, לעמוד על הקרקע. כולם, יהיה להם קרקע. יש בארץ מקום. ריק. גליל ריק. לא מערבים. יחס יהודים ערבים גליל, 1:20. אחד יהודי, 20 ערבים. גליל. גרתי בגליל. הרבה שנים. נגב. ריק. אבל אין שם ירוק. תסמוך על החקלאים הישראלים. מסדרים לך שם דשא וכל. איך עושים את זה? נוטעים עצים. נוטעים עצים, זה משנה את האקלים. הקקל נוטע עצים, האקלים משתנה. איך קוראים ליישוב הזה, איפה שגר הרב הגר? בית יתיר. באים חוקרים מכל העולם לראות מה הקקל עשה שם. נטע עצים, שינה מזג האוויר, גשם, ירוק, מזג אוויר נעים. יסוסו מדבר וציה, ותגיע לערבה, ותפרח כמדבר, כחוות צלת, כי נבקעו במדבר
מים ומעיינות בערבה, לא זאת המסור. ודאי, ככה ילדתי לבוא. לא יודע איך אפשר לגור בעיר. חוץ מהישיבה פה זה מיוחד, זה ירושלים צפוף. אבל, זהו. רש"י, כן. למה הלוויים כן צריכים לגור בעיר? כי הלוויים הם מחנכים ניידים. הם לא עומדים במקום אחד. פה מורה, שם מורה, פה מורה משלים, פה וכולו, מטיילים. באים לשפוט את השופטים, דור ששופט את שופטיו, היו צריכים לשנס מותניהם ולהיות יום אחד פה, יום אחד שם, לא, נשארו במקום. לא. הכהנים מחנכים ניידים. אדם אין לו זמן, מה הוא ילך לשיעורים בירושלים, הוא גר בגליל, 5 ימים הלוך, 5 ימים חזור, וזה. נכון, יש בגמרא. אחד הלך ללמוד בישיבה, קיבל שנה חופש. הלך לישיבה חצי שעה הליכה, חצי שנה חזור, למד יום אחד. להגו, בר ברב דחד יומה. אמר הרב, לא, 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 לא. צדיק עליון. אז הלווים, הם מסתובבים בכל מקום. אז הם צריכים בסיס. עיר, מסודר, בית, מה יעשה בכפר? הוא יטפל בעצים, הוא ישקה, אין לו זמן. אבל גם הוא צריך מגרש ועוד מגרש חקלאי. מי רצה לשאול? למה צריך גם מגרש וגם את האלף מרגל ואת האלף של השדה? הרי מספיק כל אחד. זה בשביל פירות וירקות. מה אתה רוצה שהלווים יאכלו? קונסרבים? מה אתה רוצה? שהלוויים הם בעיר, בבית הכנסת, פתאום אספקה. ואז הלוויים צריכים לבוא לעלות אספקה. זה לא הולך. לכן יש להם שם שדות וכרמים. זה לא מספיק? למה צריך את השטח הריק? השטח הריק זה לטייל עם אשתך ועם הילדים. ולדבר עם השכן. כשאתה בלי הילדים ואשתך, ולשחק כדורגל, ולרוץ, ולעשות סיבובי אופניים, ולנוח, ולחלום, ולהסתכל על ציפורים. אתה צריך מקום כזה? מה? תראה, גם שטח פרטי זה טוב, אבל זה לא אותו דבר. כל אחד יש לו 3 מטר מרובע. לא, כללי, גדול, אפשר לרוץ, כדורגל. שטח פרטי, 2 מטר, כדורגל. כי הוא יהיה כל הזמן על הרגל, אז יהיה כדורגל. זה אי אפשר. כן? אם מרחיבים את הריאות הירוקות, אז מגדירים אותם כבר חשבון היערות והשטחים הפרטיים של חוץ העיר. אה. לא, ארץ ישראל, הרוב זה ריק. מה שמרחיב, מסביב לעיר יש שתי טבעות, זה לא בא על חשבון שום דבר. צריך לנטוע, צריך לסדר, זה לא לבד. יש עוד מרחקים אדירים, אז שילכו לשחק עם מרחקים. אי אפשר, מה? תשלח ילד לשחק כל יום 10 קילומטר, פה, על יד הבתים, משחק, מטייל וזה. אבל רש"י אומר יותר מזה, רק דילגתי כדי לבלבל. רווח, מקום, חלק. חוץ לעיר, סביב, להיות לנוי. לנוי. הוא לא אמר לשחק כדורגל, הוא אמר נוי. זה יפה. ירק
זה יפה. הנה, תראו פה ירק. הנה, חלש. ירק. זה יפה. שטויות, נו, נוי, שקר החן, הבל היופי, הבל הנוי, שקר הנוי. לא נכון. לא לחשוב שהנוי זה הדבר הכי חשוב, אבל גם צריך נוי. בשביל מה? כי זה נהנים, זה הכל לא. 30 מחקרים המוכיחים שנוף ירוק, הוא לא הולך, רק מהחלון, מרגיע את האדם, משפר את העמידות מכל קשיים אישיים, מקטין את האגרסיביות, מצמצם את העייפות הנפשית, מחזק את ההתחברות עם עצמו ואת רגשיו, נותן הרגשה פסיכולוגית טובה, תורם להתפתחות אישית, מעריך תוחלת החיים, מעצים את הבריאות, את הרוגע, מגדיל את הכישורים האינטלקטואליים, משחרר מסטרס, מקטין את הפרעת ריכוז והקשב אצל ילדים. אדם שרץ על שני, על שטיח נע כדי למדוד לחץ דם, ידים. שמים לו נוף של עיר, לחץ דם. נוף כפרי, אותו בן אדם, יורז לחץ דם. בזמן 2-3 דקות שהוא רץ. בסיכום, אדם עובר דרך שטח ירוק, רק עובר, כאב ראש יורד ב-52% ודחק נפשי סטרס ב-87%. שוכנעתם. ודאי שוכנעתם, כי אתם לא אחראים על התכנון העירוני. אז מה? הם מטורפים כל אלה? תשובה? לא. הם אוהבים כסף. זה קטסטרופה, הדבר הזה. וזה דוגמה למה שקורה על פני כדור הארץ. קודם הזכרנו את ההתחממות הגלובלית. כדור הארץ מתחמם, אז מה? אז מה? אז הקרחונים נמסים. 2.5 מטר. בקוטב. 1.5 מטר. 1.90 מטר. גובה הים עולה. יציף ארצות. הרבה גרים על שפת הים. אז אם הם עשירים, יבנו קיר, כמו בהולנד, ארץ השפילה היא נמוכה. אם הם לא עשירים, יאגרו. חשבון? 500 מיליון מאגרי אקלים. תל אביב. יעלו המים. אז או שתל אביב יהיה כמו ונציה, ילכו ברחובות עם גונדולות, או שיעברו אל אזור הררי, יהודה ושומרון. וזה תרגיע. אז אתה בעד התחממות גלובלית. אני נגד. אבל אם יהיה, נאמר, שכולם יעברו ליהודה ושומרון. ואז המחירים יעלו. כדאי לכם לקנות עכשיו. הים מתחמם, הדגים מהאזורים החמים מגיעים לאזורים הפחות חמים, הם דגים טורפים. תשאלו דייג בארץ, דג דגים, הדגים השתנו? מקום דגים חמודים, גפילטה פיש לאשכנזים, דגים קשים ואכזריים, אי אפשר לאכול. המדבר מתפשט. חיות המדבר, זבובי המדבר, יתושי המדבר עם מחלות.
שהם רגילים לחום, מגיעים לאזורים אחרים שנעשים רחניים. תטיילו בגולן, המון ודיות יבשות לגמרי. פעם היה הזורם. זה אסון עולמי, הדבר הזה. בגלל גזי חממה. CO2. מי יוצר CO2? בית חרושת, 30%, רכבים, 70%. נוסף לכך, בתי חרושת מפיצים גזים מזוהמים, שמזהמים את האוויר. כבר הייתם פעם בלונדון? אל תלכו. בלונדון בחורף יש ערפל, ויש אשן מעורבבים. זה נקרא ארפיח, ערפל ופיח. באנגלית סמוג, מלשון סמוק אנד, פוג, סמוק אנד פוג. אתה הולך ברחוב, רטוב שחור. קטסטרופה. פעם אני זוכר את לונדון, לפני 1,000 שנה. לא היה כך. אבל האמת היה צפוף בלונדון, קטסטרופה צפוף. מה עשה הקדוש ברוך הוא? זוכר את התאריך הגוי משנת 1666, כל לונדון עלה באש. ובנו לונדון מרובה יפה. אז מה אתה מציע? מאהבת הערבים נעלה כל חבל עזה באש. זה לא... זה מאהבה. אם כן, מזהמים, זה נורא. הנהרות מזוהמים. אנשים זורקים לכלוך הנהרים, על האדמה, בים. הגשם סוחף. הנהרות מזוהמים. הים מזוהם. יש יבשת, לא יודע, קוראים לה, שביעית, שישית, שביעית, של פלסטיק. יבשת ענקית, עם כל מיני פסולת מפלסטיק. למה דווקא שם? בגלל זרמים תת-מימיים, עיגוליים. זה קטסטרופה. הדגים מתים. מזדהמים מן הפלסטיק, אוכלים את הפלסטיק, נחנקים מן הפלסטיק. וגם הפלסטי בים הוא לא מתפורר, הוא מתפורר, נעשה דק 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 דק. שותים פלסטי, הבטן פלסטי. אתה אוכל דג, אתה אוכל פלסטי. שהדג אחד, שנבלע בתאים שלו, אתה נעשה מפלסטי. זה מצחיק אותו. נראה אותך בא לישיבה, כולך פלסטי. לא, בקיצור, זה קטסטרופה. ערימות על פני כדור הארץ של פסולת. פלסטי הוא לא מתפרק, אבל אמרת שבמים הוא מתפרק לחלקיקים מיקרוסקופיים, אבל הם נשארים. עכשיו האיחוד האירופאי יחליט משהו. אסור יותר פלסטי. להרבה דברים. אז מה עם כלים חד פעמיים? מקרטון, מעץ, זה. הם יותר יפים, יותר יקרים. מי רצה לשאול? אף אחד. לאט לאט, רוב כדור הארץ יהיה מכוסה פסולת. יש גם פסולת מסוכנת. פסולת של מחשבים וכולו היא מסוכנת. כן, הוא רוצה לשאול. לאכול דגים קטנים. לאכול דגים. הם לא חיים הרבה זמן. הם לא הספיקו לספוח פלסטיק, הם לא מתוכות שלו. אם אתה
אבל אשכנזים חייבים לאכול קרפיון. רד יחשדו בהם שהם ספרדים. טוב, הוא נתן עיצה. דגים קטנים. כתוב הגמרא שבת. מי שאין לו כסף, דגים קטנים. היצור הולך וגדל. מייצרים דברים בלי סוף. ושוטפים את המוח של אנשים על ידי התקשורת, שיקנו. קטסטרופה. מה עוד עושים פה? קצב חיים מלחיץ. לפעמים רואים תמונות, אנשים הולכים ברחוב, בעיר, אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, הולכים, משתגעים. מה עוד הצליחו פה לעשות? מפתחים נשק יותר ויותר מסוכן. נשק גרעיני. אוי ובוי אם ישתמשו בו. 8 מדינות יש להם נשק גרעיני. 5 שהם עם הסכם. 3 בלי הסכם. 5? מדינה תשיעית, מדינת ישראל. אין לה נשק גרעיני. אין. אז לא צריך הסכם. אין. תסתכלו ויקיפדיה, מדינת ישראל נשק גרעיני, אין. תסתכלו בלועזית, הכל מפורט. איפה זה המקום הזה בנגב? דימונה. 2,000 טילי יריחו 2. 2,000. עם ראש גרעיני. 300 קילומטר. 700 קילומטר. 300 טילים יריחו 3. 2,000 קילומטר. מלא. שואלים ראש הממשלה, יש לו נשק גרעיני? כן, גרעינים לבנים. לא, נשק, לא, לא. מה יש בדימונה? שבעה תיכונית. זה יריחו 2. יריחו 3 זה כבר ישיבה גבוהה. אין לנו נשק גרעיני. אין. מעניין. טוב, עמים לא מודאגים יודעים שלא צריך לחתום איתנו הסכם. אנחנו נעשה שוב דבר. אבל טוב שאיראנים ידעו שיש לנו נשק גרעיני. זה אומר סוקרטס, ידע מביא צדקות. אז טוב שידעו. המין האנושי הוא מטורף. מאז קין הרג את הבל, הם הולכים בדרכו. הורגים. הטכנולוגיה מתפתחת, אבל המוסר של האדם לא מתפתח באותו קצב. אנחנו לא נגד טכנולוגיה, אבל צריך להשתמש בצורה מוסרית. מאמר של הרב קוק, מאמר הראי"ה, תום ומדע. אי אפשר לעצור את המדע ולא צריך לעצור את המדע. אבל צריך להגדיל את התום, את התמימות. קוראים לזה הציוויליזציה. הטכנו-ברברית. האדם הוא מאוד מאוד טכנולוגי, אבל הוא ברברי כמו לפני אלפי שנים. אז זה יותר מסוכן, אדם טכנו-ברברי, מאשר ברברי שיש לו רק קשת עם חיצים. פעם מישהו המציא קשת על תלת רגל מוצב ומתיחת קפיץ. שכחתי איך זה נקרא בעברית. יודעים. 3? בלועזית ארבלט. זה מגביר את העוצמה ואת הדיוק. האפיפיור עשה. הוא לא נגד מלחמות, אבל לא להגזים. מהנדס המציא 10 רובים, מנואלה,
הרבה כדורים בתחת. אבי הנשק האוטומטי. המלך לואי 16 הוציא אותו להורג. הוא בעד מלחמות, אבל חבר'ה, לא להגזים. סיכום. זה קטסטרופה מה שהולך פה על פני כדור הארץ. אתם יודעים שמלבד הישיבה יש גם כדור הארץ. קשה להאמין. והמין האנושי הורס את כדור הארץ. ריבונו של עולם, לקח לו לבנות כדור הארץ הזה 4.6 מיליארד שנה. ותוך 100 שנה הרסו המון. יותר מהר להרוס מאשר לבנות. 5 מיליארד חלקי 100, 50 מיליון. אנחנו הורסים במהירות 50 מיליון יותר מהר מאשר זה הלכנו לפני. הורגים את האוקיינוס, הורגים את ה... פעם המציאו DDT, אבקה נגד יתושים. זה לא מתפרק. המים DDT, העדים DDT, הגשם DDT, מים אשר שותה DDT. בכתבים יש גשם, קופה, קופה, קופה. אין DDT, יותר, יותר. אחר כך עשו את ה-DDT. שכחתי רק, דיטריטודולב, זה את שם כימי. הורסים את כדור הארץ. איפה כתוב בפוסקים שאסור להרוס את כדור הארץ? ויאמר השם השם אמור, דבר עם ישראל אמור להם, חבר'ה, אל תהרסו את כדור הארץ, אין לנו כדור אחר. תשובה, דרך רז כנה לתורה. לא צריך לכתוב דברים כאלה בתורה. כתוב לא לקלקל רשות הרבים, לא לזרוק לכל רשות, בסדר. מזיק, מזיק ברשות הרבים, בסדר. מזיק לרבים, בסדר. בבא קמא, אבל זה מילתא דפשיטא. והנה, יש לך בנייניו. טבעת ירוקה, טבעת כרמים ושדות. ככה צריך לבנות את העולם. ויש לך פתרון איך הבעיה תיפטר. זה רק אם כל אומות העולם יעשו יד אחת. אתם יודעים מי המדינות שמזהמות הכי הרבה את האוויר ואת החמה, אפקט חמה? סין וארצות הברית. תעשייה אדירה. טראמפ אמר אין התחממות גלובלית. טוב, זה פסק של טראמפ. אי אפשר לחלוק עליו. אבל איזו לחלוק. הוא אמר, יש התחממות גלובלית, אבל זה לא בגלל התעשייה. זה בגלל מה? בגלל הציפורים. זה מזכיר את הסיפור. שני יהודים יוצאים לבית הכנסת, רואים משהו זז שחור על הגג. חתול, עורב, חתול, עורב, חתול, עורב. נזרוק אבן ונראה. אם יורה זה חתול, אם הוא עולה זה עורב. זורקים אבן, הוא עולה. אומר השני, פילה פלויים, חתול אף. פעם ראשונה שאני רואה חתול אף. אז הוא עקשן, הבן אדם הזה. וסין, אין עם מי לדבר עכשיו. זה פירי אדם, הסינים. זה נורא ואיום. לא אכפת להם מכלום. אפילו זה קורונה בא משם, יותר ויותר יש מחקרים שמוכיחים שהם אשמים. אז אולי נבקש מהם פיצויים לישיבה? אתה יכול לבקש. הם לא מקשיבים. הורסים את כדור הארץ. אז יש להם כזה מין עתיד קטסטרופלי. כל כדור הארץ יתפוצץ. כל כדור הארץ יירקב. קטקליזם סופי, אפוקליפסה, סרטים כאלה, סיפורים, משחקי מחשב,
על כל עולם חרב, וישאר רק אדם אחד ואשתו חמודים, ויבנו את הכל מחדש. לא נכון. אבל יכול להיות שיהיו פה צרות. אם ככה זה ממשיך, אז למה אומות העולם לא עושות? עושות. ועידה בפריס, זה נקרא קופ, קופריישן, קופ אחד, קופ שתיים, קופ שלוש, קופ 20, קופ 22, יחליטו המון החלטות טובות, ולא, זה החלטות טובות, ומקיימים, לא כתוב שצריך לקיים, כמו שאחד אמר, הבטחתי, אבל לא הבטחתי שקיים, טוב, בקיצור, החלטות, החלטות, אף אחד, כולם אכפת להם החלטות, הורסים כדור הארץ. אנחנו לא יכולים לתקן כל כדור הארץ, אבל צריך לתקן בארץ. פעם שלחתי למישהו סרט יוטיוב של חצי דקה. שלחתי לך על הילדה. הילדה אומרת, למה אתה מלכלך? רואים בן אדם נוסע באוטו, זורק, פחית וחוץ. אני יודעת, כי אין לך זמן. תמונה שנייה. אני יודע למה אתה זורק. כי אתה חושב שלא רואים אותך. רואים אותך. אז אתם יודעים מה אני אומר לכם, לכם? אסור לי להגיד. כי אני ילדה קטנה. אז אגיד בשקט. זבל מי שמלכלך. זה סיכום, זה ומי שמלכלך. ברוכים הלוויים שלנו, וקל וחומר, הכהנים, בחור, עטרת כהנים, עטרת ירושלים. אז אנא, לא ללכלך. רבינו הרב ציודה, בחיים שלו לא זרק נייר על הרצפה, אפילו לא זרק לפח אשפה. אלא לפח אשפה ציבורי. למה? בגללי הוא מתבזה, מרוקם, אז אני לא יכול לזרוק לפח אשפה ציבורי. וגם שם יש... זה משהו אחר. זה הכרח. זהו. מעכשיו, אני מזהיר אתכם עם ראשי הישיבה החדשים. יהיה פה נקי. כמו בצבא. זה נקי? מורחים לו. בנשק, זה נקי, מוכרים על החוסר. טוב, עד כאן.